כל מה שהיה לי. אפילו את בית האבות שלנו. מכרתם את הבית? כן, לך. או, כן. אין לנו פרוטה. אין לנו פרוטה, שברירה, ממש. אין לנו... שברירה, שלום. זה שמולי קטנה, אני מקווה שאת זוכרת. אני דובבתי את הדמות של רודי מהקיסר נפל על הראש. דמות שמאוד אהבתי. ושמעתי שיש לך יום הולדת, אז הנה זו הזדמנות לאחל לך הרבה מזל טוב, הרבה אושר, הרבה מאוד בריאות, וכמובן יצירה עד אין קץ. אני מקווה שאת עוברת את המצב העולמי פחות או יותר בסדר, ושוב אני באמת זוכר אותך מאוד לטובה, את כל הדיבוב שישבנו ימים ולילות בכל האולפנים שלך, ומתגעגע. אז הרבה מזל טוב, באהבה גדולה משמולי קטנה.